רבי יוסף מימפולי, היה הבן של הרב הקדוש רבי מיכל מזלצ'וב. פעם אחת חלה מאוד ונטה למות, עד כדי כך שהוא עבר קומה, הוא התעלף והיה בתרדמת. כולם חשבו שהוא מת, אבל פתאום אחרי 3 ימים הוא התחיל להזיע, ולאט לאט לאט חזרה הנשמה שלו לגוף. וכשהוא עברי הוא סיפר, אמרו לו, מה, איפה היית? 3 ימים אתה בקומה, אתה, איפה היית? מה עברת ב3 ימים האלה? אז הוא סיפר להם שתכף כשיצא הנשמה שלו, הוא באמת עבר מוות קליני, יצא הנשמה שלו, לקח אותו מלאך והוביל אותו לאחל אחד. כשהגיע לפתח האחל, הוא ראה בדין גדול שיושב שם. הוא ראה שיש שם איזה משקל, ושמים שם את הזכויות שלו, ושמים שם את התפילות שלו. ובא מלאך אחד ואומר, מה זה התפילות האלה? עשה בהם, ככה הוא עשה, נפח בהם והתפזרו כולם. ורצו בית הדין להוציא את הגזר דין שלו, של רבי יוסף למיטה. אמרו, גמרנו, המשקולת הולכת לצד השני. ובאותו יום נפטר אבא שלו. אבא שלו הקדוש, רבי מיכל מזלצ'וב. כי בתום מזמן סעודה שלישית, נסתלק בעת הילוכו אנה ואנה, מתוך דבקות בסעודה שלישית, נפטר מן העולם. פתאום שומע רבי יוסף, קורס בשמיים שאומר, כל הצדיקים, לכו לקבל את פני הרב הקדוש רבי מיכל מזלצ'וב. ובתוכם היה גם מי? הרב שלו, הבעל שם טוב הקדוש. ראה רבי מיכל שהבן שלו, הוא מגיע עכשיו למעלה, והוא רואה שהבן שלו עומד לפני בית דין של מעלה, ורוצים להרוג אותו, רוצים לגזור דינו למיטה. אז היות והוא ראה את מורו ורבו, הבעל שם טוב הקדוש, אמר לו, רבנו, תעשה משהו. הבן שלי, תראה מה עושים איתו. רוצים לגזור את הגזר דין שלו למיטה. הלך הבעל שם טוב לפני בית הדין, ואמר להם, מה לכם עם רבי יוסף חביבי? מה לכם, מה אתם מתעסקים איתו? איך אתם אומרים שהתפילה שלו היא לא זכה? מעכשיו אני אומר שיתפלל. מעכשיו אני אומר שיתפלל. איך אומר הבעל שם טוב הקדוש? והתחיל רבי יוסף להתפלל. הוא אומר, והתחלתי להתפלל ולהתפלל ולהתפלל, ומתוך גודל כוונת התפילה, הגוף שלו בעולם הזה, הוא התפלל למעלה, הוא היה בבית דין של מעלה. שם התחיל להתפלל, הגוף שלו בעולם הזה התחיל להזיע, עד שהוא התרפא והוא חזר לחיים. ובתפילה שלו שהייתה בכוונה, הוא העלה את כל התפילות האחרות שהיו בעולם והיו תקועות, והעירו כולן. זה היה רבי יוסף מימפולי, בן של רבי מיכל מזלצ'וב, ותראו מה הבעל שם טוב הקדוש, איך הוא מסייר בעולמות, גם בעולמות העליונים וגם בעולמות התחתונים. יהי רצון שזכות הבעל שם טוב הקדוש תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו.